לך יום הולדת. הוא ישאל... לא, אחד, סמלי, לא צריך. תדליקי 70. איפה עוזי גם? אח שלכם בן 70. אז אני אקרא לעוזי גם. רגע. עוזי. הנה, זה גם לך. וגם ליואב. תבקשו משלום. תצלמו את זה. יאללה, יואבי. שתעביר לי. מה, אתה אומר? מזל טוב. יאללה, תבקשו. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליואב. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לעוזי ויואב. חג להם שמח וזה להם פורח. היום יום הולדת לעוזי ויואב. נסע את ההבדלים, 79. אין חגיגה בלי עוגה. אין חגיגה בלי עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. מה הוא אמר?